כאן, איילה בן גביר, שלום. שלום, נעים מאוד. תכף נגיע לנופש המשפחתי בסוף השבוע, מה שעבר עליכם, אבל עוד קודם, התייחסות שלך, החלטת בגץ לפני זמן קצר, שאוסרת על איתמר בן גביר למעשה לתת הוראות למשטרה, בטח ובטח בכל מה שנוגע לענייני המחאה. בעיניי זה חמור מאוד. קודם כל, עצם זה שהיועצת המשפטית לממשלה הכריחה את איתמר לקבל את אותה כעורך הדין, ומה שהיא עשתה בעצם זה לומר לבית משפט כמה לא כדאי לאפשר לו לממש מדיניות. זה הזוי שכשזה שמאל, אז הם כמובן לא פוליטיים והכל מקצועי, וכשזה ימין זה פתאום צריך להיות הכל פוליטי. הוא אמור להדוות מדיניות, זה חלק מההליך שלו. יועצת המשפטית, שגם בדברים כמו, חוק הפרוטקשן, שהוא חוקי לחלוטין, לתת עונש מינימום למי שחשוב למי שהורשע בפרוטקשן, והיא מחליטה שזה לא מתאים לה, כאילו נבחרה בבחירות וזה לא הסגנון שלה, אז היא אוסרת את זה. יש פה התערבות בוטה בממשלה מכהנת. הטענה של בג"ץ היא שהשר אמור להתוות מדיניות, אבל לא לקבוע בשטח מה שקורה, בטח ובטח לא לתת הנחיות תוך כדי הפעולות האופרטיביות. אני לא יודעת מה בג"ץ בדיוק אמר, אני שומעת את זה למען האמת פעם ראשונה ממך, אבל עצם זה שבג"ץ לא מאפשר, הוא לא מאפשר בעצם לשר בן גביר לעבוד ולעבוד מדיניות. יכול להיות שהופכים את זה במילים יפות, אבל סך הכל הוא הביא מדיניות פשוטה, שוויון בהפגנות. אם מתייחסים כך למפגינים א', כך מתייחסים גם למפגינים ב'. אתיופים לא שווים פחות מפריבילגים שמאלנים, עם כל הכבוד. חרדים לא שווים פחות מפריבילגים שמאלנים. מתנחלים לא שווים פחות מפריבילגים שמאלנים. זה כל מה שהוא אמר. זה התוויית מדיניות פשוטה. במדיניות כן, אבל לא בהורדה לשטח. בטח שלא לזמן את מפקד המחוז לשיחה רגע אחרי שמשהו לא מוצא חן בעיניו. והטענה היא שהוא לא אמור לשמש מה שנקרא מפכ"ל על, אלא אמור להדבות את המדיניות למפכ"ל, והוא אמור זה שאמור לנהל את זה בשטח. הוא לא מפכ"ל על, אבל הוא מתווה מדיניות, ואם המדיניות שהוא מתווה לא מבוצעת, אז יש פה בעיה של הדרג הביצועי. בוודאי שהוא אמור להתוות מדיניות ולבדוק שהמדיניות פועלת, אחרת מה, הוא מתווה מדיניות והולך לסקי? אני לא מבינה, זה שהתרגלו גם בבג"ץ וגם אולי בחלקים מהמשטרה, חלקים מן המדהימים ורוצים את השינוי הזה, שיש שר שהוא מתנהג כמו הציץ כל השנים ולא עושה כלום ולא מתערב ולא משנה, זה לא אומר, הגיע שר שבא לשנות מדיניות, שבא לעבוד, שבא להיות שם. הם לא יכולים להגיד, לא מתאים לנו, אז להזיז אותו הצידה. בג"ץ פה בהתערבות חלוטין בהתנהלות תקינה של ממשלה. אז הם הפסידו בבחירות, אבל הם צריכים להבין שיש פה בחירות דמוקרטיות. אנחנו מדינה דמוקרטית. ברוב נבחר פה ימין, רוצים שיהיה פה מדיניות ימין. אוקיי. זה פשוט, זה לא יותר מדי מסובך. אני רוצה לקחת אותך חזרה לסוף השבוע האחרון, ולמה שקרה בכפר אוריה, שם ביקרתם אתם במהלך סוף השבוע. קודם כל, בוא נראה יחד את האימותים, איך זה נראה במהלך השבת. תפגינו כמה שאתם רוצים, זה הזכות שלכם, אבל בבקשה לא להפריע לבית הכנסת. לא ישן! הוא לא יהיה בשקט עד המוות שלי, כן! לגיטימי מבחינתך או שחצו את הגבול? קודם כל, אני לא ראיתי עכשיו מה שראיתם, ראיתם, אבל ממה ששמעתי באוזניה, זאת הייתה הפגנה בעצם ביום שבת מול בית כנסת. להפגין מותר, זאת מדינה דמוקרטית. להפגין מול בית כנסת, בשעת התפילה, בכל השעה, ולהפריע לאנשים בקריאת התורה, ובתפילת השקט שלהם, כשיש להם רגע אחד עם אלוקים, כשזה אנשים כבר מסורתיים, והם לא דווקא מצביעי בן גביר, זה מכוער. זה פוגע להם במאבק, כי זה מאבד את הלגיטימציה. אנשים אומרים, אם הם באים ומפריעים לנו בתפילת הקודש שלנו, אז כנראה לא באמת אכפת להם. הם נגד, כדי להיות נגד. ומצד שני, את יודעת, לא יודעת אם יצא לך לראות, אבל הראו במהלך סוף השבוע סרטונים של בן גביר בעצמו, שמגיע בשעות הבוקר המוקדמות, שאנשים עוד ישנים, ילדים עוד ישנים, כדי להפגין מול מגדלים בשעה 6 ו-7 בבוקר. אז נראה לי שאין בן אדם כמו בן גביר שיכול לדעת מה המשמעות של ההפגנות כדי לנסות לשנות משהו. אבל פה מדובר בהפגנה של כמה דקות,
בבוקר של יום חול. פה מדובר בכמעט שעתיים, נדמה לי, של הפגנה, שבאה כדי להפריע לתפילה. באופן מוחלט היא הייתה מתחילת התפילה ועד סופה. אחר כך כבר הם לא נשארו שם. זאת אומרת, זה היה מכוון לפגוע בתפילה של אנשים. עכשיו, יש שם הרבה מאוד אנשים בכפר הזה שהם מסורתיים והם דתיים. ואני אומרת לך, הם לאו דווקא אפילו ימניים, אבל זה נורא נורא פגע בהם, שבשעת התפילה שלהם, כשהם סך הכל באים בשעת שקט קדושה מבחינתם בשבת, בסוף שבוע, לבוא ולפגוע בהם דווקא אז. זה היה מאוד מאוד מכוער, ומותר להפגין. מותר להפגין במדינה דמוקרטית. השאלה אם אתה עושה את זה בצורה כל כך מכוערת, אתה מאבד לגיטימציה. איילה בן גביר, תודה רבה לך שהצטרפת אלינו. תודה לכם.